נצטרפת אלינו שוב, בואי נדבר על הביטקוין. אגב, יש כבר 3, נכון? יש כבר ביטקוין ויש את האחיות הקטנות של המטבע הזה. שנקראות לייטקוין ופירקוין. נכון, תראה. דבר ראשון, אנחנו מתייחסים אליו בתור מטבע. וצריך להגיד שיש מחלוקת גם בישראל וגם בעולם, האם באמת זה מטבע. כי מטבע זה משהו שממשלה מנפיקה, וזה לא מה שקורה במצב של הביטקוין, זה איזושהי נוסחה מתמטית, אלגוריתם, ויש כאלה שמתייחסים לזה בתור סחורה, או בתור איזשהו נייר ערך, ויש מחלוקת על העניין הזה, וזה יוצר לא מעט בעיות, ולכן מתמודדים התופעה הזאת, אגב, כל הרגולטורים והבנקים, לא רק בישראל, אלא גם בעולם. הוא כבר נסחר, כלומר... ואם כן, מה היקף המסחר שבו? אנחנו יודעים לחשב? אנחנו יודעים לחשב, יש כמה בורסות. בעבר הבורסה הבולטת הייתה ביפן, ותכף אנשי הביטקוין יספרו לנו בדיוק מה היקף הסחר העולמי, אבל צריך להגיד שלפני 5 שנים, כשהביטקוין רק התחיל, השווי שלו היה, ביטקוין אחד היה שווה כמה סנט. היום ביטקוין אחד שווה כ$800. בסין זה אפילו שווה הרבה יותר מזה, וזה מוביל לעליות. כלומר, זו הצלחה גדולה. של הביטקוין. נכון, והשאלה אם יש כאן בועה, אם מדובר באיזושהי הצלחה שהיא דמיונית, זאת אומרת, אנשים נורא רוצים שהמטבע הזה יצליח, ולכן ממנפים אותו לגודל אדיר, משקיעים בו הרבה מאוד כסף, וכל העניין הזה יכול פשוט להתפוצץ, כי זו תופעה חדשה שלא יודעים איך להתמודד איתה, וזה מעלה 2 בעיות שנעסוק בהן. דבר ראשון, יש את העניין של הבנקים. בגלל שאין הוראות, הביטקוין הוא לא חוקי, אבל הוא גם לא כן חוקי, פשוט אין לגביו עדיין כל התייחסות של הממשלה. הבנקים מודאגים, כי בנק לדוגמה יכול למנוע ממני להעביר כספים שהוא יודע שזה חשבון שבכסף הזה ישתמשו לסחר בבני אדם לדוגמה, כי הוא יודע לתייג את זה כפעולה בלתי חוקית. על הביטקוין הוא מתקשה, כי גם יש שאלה של מיסוי. לא יודע אם בעוד כמה שנים, כשפתאום כן תהיה רגולציה על הביטקוין, יכול להיות שיחליטו שבדיעבד ורטרואקטיבית מדובר במשהו לא חוקי. האם צריך לשלם על זה מיסים, כמו סחורה, כמו נייר ערך? והדבר שני, אני משער לעצמי, שזה מה זה מכשיר וצינור נהדר להלבין כל מיני כספים שחורים, נכון? נכון, שזה גם משהו שאפשר, כי בעצם אין שום פיקוח על העניין הזה, ובגלל זה גם הבנקים פונים לבנק ישראל ודורשים, תגידו לנו, זה אסור, זה מותר, זה שחור ולבן, זאת אומרת, תגידו רק משהו כדי שנדע איך להתייחס לזה. בבנק ישראל בודקים את זה, עובדים על זה, משהו רשמי עדיין, איך מתייחסים לזה, אין. בנק אוף אמריקה, אגב, כבר הוציא איזושהי רגולציה בעניין הזה? היה איזה דיון בסנאט, הם דיברו על העובדה שיכול להיות שמדובר במשהו מבטיח, ובאמת בן ברננקי ציטט דברים שנאמרו בעבר על הפוטנציאל של המטבע הזה, זה גם מזניק בעשרות ומאות אחוזים את הערך כל התבטאות כזאת, כי צריך להגיד על הביטקוין, ערך מאוד עלה, אבל זאת רכבת הרים, זאת אומרת, הערך של המטבע הזה עולה ויורד בקצב מטורף. לא, אני לא שם, אני פה כדי לספר על האנשים שכן שם. אבל גיל הסייג שם. שלום גיל. אהלן רזי. פעיל בקהילת ביטקוין ישראל ומהנדס תוכנה. טוב, בוא נדבר קודם כל על היתרון שלו, כי תכף נתקוף אותך על חסרונותיו. מה היתרון הבולט של הביטקוין בעיניך? מבחינתי, אני משתמש בו ככלי לשמר ערך. זאת אומרת, אני עושה עבודה, אני מקבל תמורה. מה אתה עושה איתו בעצם, גיל? אתה לא יכול לקנות ולמכור איתו. אז א', כבר אפשר לקנות איתו כל מיני מוצרי חשמל ואוכל בכל מיני מקומות בעולם. יש יותר מ-40,000 בתי עסק ברחבי העולם שמקבלים אותו. אבל קראתי היום בדה-מרקר שכולה הנתח הוא $100 מיליון. תשמע, למטבע אוניברסלי זה אפילו לא קמצוץ של קמצוץ. נכון, ובתחילת הדרך, רגע, אני רוצה גם לתקן, לפי החישוב שלי מדובר $10 מיליארד. אז אנחנו כבר הולכים ועולים. זה הבדל עצום, כי התחרות מקשה עליהם להגיע לנתח של יותר מ$100 מיליון. אוקיי, טוב. אז זה דבר אחד. אתה אומר שיש כבר כמה חברות וכמה בתי עסק שאתה יכול לקנות את המוצרים שלהם בביטקוין. אמת. אוקיי, מה עוד אתה עושה איתו? אני בייחוד מחזיק חסכונות שם. זאת אומרת, אני רואה שאת השקל שוחקים לי. אני שומע שהאמריקאים מדפיסים $85 מיליארד כל חודש, ואני אומר, וואלה, לאן אנחנו הולכים? הדירות הולכות ומתרחקות מהיכולת שלי לקנות כזאת. אבל יונה אומרת שזה רכבת הרים. זאת אומרת, יכול להיות שזה שוס אחד ענק, ויכול להיות שזה בועה של ידע נדל"ן ילד קטן. יכול להיות. אני אגיד לך איך אני רואה את ביטקוין. אני רואה את ביטקוין כטכנולוגיה מהפכנית. זאת אומרת, בזמנו, כשנתקלתי בגוגל ובפייסבוק, אמרתי, וואי, זה הולך להיות הצלחה אדירה. הלוואי והייתי יכול לקנות מניה. אבל לא יכולתי. ביטקוין מדובר בעצם במערכת מוניטרית שלמה, מבוזרת, בלי גוף מרכזי, אינטרנטית, קוד פתוח, מוצפנת,
היא מעסיקה 0 פקידים. אבל גיל, אתה יכול לספר לנו מהניסיון שלך, כמה שנים אתה כבר מושקע, כמה אחוזים רווח עשית מהמטבע הזה? אני יכול להגיד שהקנייה הראשונה שלי הייתה כשביטקוין היה $5, אז זיהיתי את הפוטנציאל שלו. היום הוא נסחר כרגע $833 כל אחד. ואני לא רק אומר שאני מאמין בביטקוין, אני גם שם את הכסף איפה על הנייר, גיל, על הנייר, זה עוד לא... אבל אני לא מוכר, אני מאמין שזה עוד יגיע הרבה. תשמע, והפחד שזה יהפך להיות צינור עברייני? תראה, אנשים עבריינים יש בכל מקום ובכל תחום, וגם בשקלים וגם בדולר. נדמה לי ש-HSBC הוא אחד מהבנקים הגדולים, נקנס לא מזמן באיזה $1 מיליארד על זה שהוא השתתף בהלבנת הון בעצמו. זאת אומרת, הבעיה, אתה יודע מה זה הלבנת הון בכלל? זה מונח שמשתמשים בו הרבה, אבל בעצם מדובר בפשע משני. זאת אומרת, מה הפשע העיקרי? כן. זהו, מה שקודם להלבנת הון זה איזשהו פשע ראשי. זאת אומרת, סחר בסמים או הימורים לא חוקיים או העלמת מס. אני מניח שהרשויות יצטרכו להתאים את עצמם כאן ולטפל בפשעים הראשיים. טוב, תן לנו עכשיו עצה פשוט טכנית מעשית. אני רוצה לקנות ביטקוין, מה אני צריך לעשות? אוקיי, אז יש קבוצה נהדרת בפייסבוק שנקראת ביטקוין ישראלי. גילוי נאות, אני אחד מהמנהלים שם, ויש שם קהילה נהדרת של 1,500 איש שעוזרים אחד לשני ומייעצים אחד לשני, אז זה מקום נהדר להתחיל בו. ואני ממליץ לכל אחד לחשוב, כל אחד שמנהל תיק השקעות לחשוב, האם הוא רוצה חשיפה לטכנולוגיה המדהימה הזאת או לא, ואם כן, אז באיזה אחוזים. טוב, צריך להגיד שיש גם הרבה מאוד אנשים שגם בארץ כבר מרוויחים מזה, כי יש גם בורסה שמנהלת את הדברים האלה, אבל השאלה שלי אליך זה, אתם מנסים הרי לקבל איזושהי הכרה מהמדינה, כמה שיותר מהר, ככה פחות יפתיעו אתכם בהמשך עם מיסוי כזה או אחר, אם זה סחורה, אם זה מטבע, למי פניתם ובאיזה תשובות נתקלתם? באמת, האמת שאני חושב שזה חדש לא רק לנו, גם למערכות של המדינה. אני כן יכול שנייה להגיד שבעולם, בגרמניה ביטקוין כבר הוכר כמטבע פרטי, ומי שמחזיק ביטקוינים, זאת אומרת לא סוחר יום, מי שמחזיק מעל שנה, אפילו פטור ממס רווחי הון, בארצות הברית הוא הוכר כחוקי, יש עליו רגולציה בנקודות ההחלפה עם מטבעות אחרים, בדומה לצ'יינג'ים. בישראל קשה בינתיים, אני מניח שהמערכות עושות עבודה כדי להחליט מה המעמד שלו. גיל אסיאק, פעיל בקהילת ביטקוין ישראל, תודה רבה לך. אני מזמין אותך להישאר על הקו ולשמוע את עורך דין יהודה שפר. יהודה הוא משנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, מי שהיה ראש הרשות לאיסור הלבנת הון. עורך דין שפר, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, גם בקטע הזה הטכנולוגיה משיגה את האתיקה, אתה יודע, במעט צעדים לפחות, והשאלה היא, מה הסכנות שיש במטבע הווירטואלי הזה ומה ניתן לעשות? אז קודם כל אני מביע פה את דעתי מנקודת המבט שמי שעוסק במאבק בהלבנת הון ובאכיפה, זאת לא עמדה רשמית של משרד המשפטים וגם לא של משרד האוצר או בנק ישראל או יתר הרגולטורים. אבל בהחלט כפלטפורמה לגיטימית שמתפתחת, זו בהחלט פלטפורמה שיש בה סיכונים להלבנת הון, כשהלבנת הון היא כל אותן פעולות ברכוש שנעשות על ידי מי שהפיק את הרכוש מעבירות חמורות במטרה להפוך את הרכוש ללגיטימי, לטשטש את המקור שלו, את הזהות שלו וכו'. עכשיו, הכלים הווירטואליים והכלים הטכנולוגיים האלה הם כמובן, יש להניח שזאת הקדמה וכך לשם אנחנו צועדים, אבל חשוב גם להצביע על הסיכונים. כן, אבל זה בעצם מה שאתה אומר, אתה מחזק את מה שגיל אמר קודם, תשמע, אופיו, איך נאמר, העברייני של חלק מהמין האנושי הוא כזה שגם במטבעות רגילים, גם בשטרות כסף וגם בשטרות וירטואליים, הוא יחפש דרך כדי בהחלט, כל מהותה של הלבנת ההון היא הרצון של עבריינים להיכנס למערכת הלגיטימית, למערכת החוקית. תגיד, אתה רואה כאן פוטנציאל אדיר של מטבע חדש שיניע את הכלכלה העולמית? לא, אני לא מוסמך להביע דעתי על העניין הזה. לי אישית זה נראה יותר כמו פירמידה ומשהו שיכול באמת גם ליפול, כפי שהכתבת המוכשרת שלכם ציינה. צריך להגיד גם בהקשר הזה שפעם ראשונה שיש התייחסות רצינית, רשמית כלשהי מהממשל, זה באמת ממשרד המשפטים, הרשות לאיסור הלבנת הון. כן, אבל יהודה שפר אומר שזה דעתו הפרטית. נכון, אבל ביום חמישי יש מפגש בין אנשי הביטקוין הישראלים לבין פול לנדס שהוא ראש הרשות לאיסור הלבנת הון, וזה באמת איזושהי התייחסות ראשונית, כי מבינים את הפוטנציאל הרע
והסכנות שיכולות להיות מאוד בזה. אני מציע לכם גם באמת לראיין את פולנדס, אבל אני רוצה להצביע דווקא על הסיכונים, ואם תרשה לי רזי. דווקא בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, נתקלנו בשתי פרשיות מאוד מעניינות, שלא קשורות לביטקוין, אבל קשורות לשימושים וירטואליים. אחת זה פרשת סילק רוד, ששם ה-FBI הוריד את אותה מערכת תשלום, את אותו אתר אינטרנט ששימש לקניית סמים וכלי נשק. והשני זה פרשת Liberty Reserve, שהייתה גם כן מערכת קצת שונה מביטקוין של תשלומים וירטואליים, ששם יש אישומים בהלבנת הון ב$6 מיליארד דולר, ואחד המייסדים כבר הואשם והודה. אז יש פה סיכונים אמיתיים וממשיים. אנחנו גם כן בתיקי ההימורים באינטרנט שאנחנו חוקרים בארץ, ובתיקים פשיעה אחרת והלבנות הון אחרות שאנחנו חוקרים, נתקלים בשימוש בשיטות שונות ומשונות שאני לא רוצה כרגע להרחיב. אם אני רוצה להיכנס... יש בהחלט סיכונים כאן ומחייבים התמודדות. מה שחשוב להבהיר זה שחוק איסור הלבנת הון חל. זאת אומרת, כל מי שמבצע פעולה ברכוש, בזכויות מהסוג הזה, במטרה לטשטש מקורו של רכוש עברייני, הוא יואשם בהלבנת הון. אוקיי, אבל עצם הכניסה שלי לשוק הזה, למסחר בו, עצם קנייה שלי של ביטקוין היא לא עבירה, נכון? לא, ודאי שלא, אבל אם אתה עושה את הקנייה הזאת בידיעה שמקור הכספים הוא עברייני ובמטרה לטשטש ולהסוות את המקור של הרכוש או להעביר אותו לחול בדרך כזאת וכולי, אז אתה מואשם בעבירה של עונשה 10 שנות מאסר, בעבירה של הלבנת הון. אתה משתמש בפלטפורמה החוקית של ביטקוין כדי לבצע עבירה של הלבנת הון, בדיוק כפי שאתה עושה את זה אם אתה מפקיד את הכספים בחברה או דרך חשבון בנק או דרך מניה או כל אמצעי לגיטימי אחר. תגיד, אתה יודע ככה בהסתכלות על מדינות אחרות, שאלתי קודם את יונה לבנק אוף אמריקה, לא יודע, לגבי בנקים אירופאים, עד כמה הם יודעים להתמודד אחרת או יותר טוב עם המתחרה הזה שקם להם בשנים האחרונות? תראה, החוק באמריקה הוא קצת יותר טוב משלנו, והוא כבר כולל בהגדרה שלו, הוא מכליל את מי שעוסק במסחר בביטקוין כנותן שירותי מטבע, מה שאצלנו החוק עדיין לא, אולי נצטרך לשקול את תיקון של זה, אבל גם חשוב באמת זה בחיתולים, זאת אומרת, על פי אותה עדות בסנאט שהייתה לפני שבוע, מסתבר שההיקפים כאן הם לכל יותר כ$8 מיליארד, סליקה שנתית, ורק לשם השוואה, אז בנק אוף אמריקה זה $250 טריליון, פייפל זה $145 מיליארד, ווסטרן יוניון זה $81 מיליארד, זאת אומרת, מדובר פה משהו באמת בחיתולים עם סיכון מאוד קטן. בין השאר יש תחרות פנימית בין שלושת המטבעות האלה, הווירטואליים שמתחרים זה בזה. אני לא בקיא בזה, אבל זו בהחלט תופעה בחיתוליה, והסיכונים הם פוטנציאליים וצריך לעקוב ולהמשיך להתמודד. אנחנו כרשויות אכיפה, גם המשטרה, גם הפרקליטות, גם רשות המיסים, גם רשות איסור הלבנת הון, כל הגופים שעובדים יחד במאבק נגד הלבנת הון, פוקחים עיניים ובהחלט עוקבים אחרי התופעה הזאת. עורך דין יהודה שפר, משנה לפרקליט המדינה לאכיפה הכלכלית, אני מאוד מודה לך. בוקר טוב.